בוקר טוב, כן כן, זאת הגלריה והיא נמצאת בנתניה, לא חייבים לנסוע לתל אביב ולראות אומנות איכותית. יש כאן אומניות שהציגו בצבע טרי, יש כאן אומניות בעלות צבע מאוד מיוחד, בעלות איכות, אנחנו בוחרים אותם בפינצטה. אז חשבתם להתחיל אוסף אומנות ואתם אומרים, אוקיי, איך אני עושה את זה? אני לא יודע, אני לא יודעת. יש כל כך הרבה גלריות, כל כך הרבה אתרים. אז הנה, אני כאן. אתם יכולים לשאול אותי שאלות, אתם יכולים לקבוע איתי להגיע לגלריה, זה הכי נכון. או שאתם יכולים פשוט להיכנס לאתר ולהסתכל מה יש שם, איזה איכות, איזה אומניות, וליצור קשר כשאתם רוצים לרכוש. הבחירה שלכם, אני כאן בשבילכם. אני פטריסיה, הטלפון 054-76-20297. תתחילו בהודעת וואטסאפ, כי אני לא תמיד פנויה לשיחה. אז יום טוב ושבוע טוב, נתראה.